תשבשות התשבש, ככה קצת החושן מביא, משמע ממנו שאפילו השאיר ארבע זוז. ארבע זוז לבנים, יכול לתת אחר כך מה שהוא רוצה. כך כותב פשוט התשבץ. הגרות משה עליו ושלום, הרבה הביאו את התשבץ הזה. הגרות משה עליו ושלום אומר לו, אומר, אתה צריך לתת מתנה מכובדת. הירושה צריכה להיות ירושה מכובדת. מה זה ירושה מכובדת? הוא אומר, למשל, אם הוא נותן לו חומש מהנכסים, הוא נותן לבן. יש לו בן, יש לו בת, והוא רוצה לתת חלק לבן, חלק לבת, וחלק ל... יש לו איזה מסכן אברך, אחד אין לו כסף, מסכן עני מרוד במשפחה, או שיש לו בית כנסת שהוא רוצה לתת לו, אז הוא אומר, חומש תיתן לבן ירושה. ושאר אחר כך תחלק איך שאתה רוצה, אתה רוצה לתת מתנה לזה, מתנה לזה, אין בעיה. אבל שיהיה ירושה, משהו מכובד. כך כותב הירושה משה. דרך אגב, אנחנו מקפידים מאוד שבאים עושים צבא, אז יש סעיף אחד שאומר, מכל הנכסים שלי, אני נותן חלק מכובד מאוד, ואני כותב, למשל, אתמול, בצבא שעשיתי אתמול, אדם יש לו דירה פה בארצות ישראל, ויש לו בארצות הברית, לא יודע, חברות, בדירות, לא יודע מה, יש לו שם הרבה דברים, אז הוא כותב ככה, הדירה בארץ ישראל, אני משייר לירושה דאורייתא, לא נוגע בה. עכשיו, את כל שאר הדברים שיש לי, אני מחלק מתנה מהיום, לזה ולזה ולזה ולזה, ומי שהוא רוצה, רשם רשימה שלמה. אבל הדירה בארץ ישראל היא ירושה דאורייתא, ואז יש לו 13 ילדים, מתוכם אני חושב, אם אני לא טועה, 7 בנים, אז רק השבעה בנים יורשים את הדירה הזאת בארץ ישראל, ומחלקים ביניהם את הדירה הזאת. ובכל שאר הנכסים הם מקבלים מתנה, לא ירושה. הבנתם? זה האגרות משה, שיהיה משהו מכובד. לא סתם תגיד להם, לפעמים אנשים כתבים להם צוואה, והוא קשה לו עם זה שאתה אומר לו לא תעשה אפליות לבנים, אז הם נשארים 10,000 שקל, 20,000 שקל לבנים, שזה ירושה דאורייתא, והשאר הם מחלקים, גם הבנים מקבלים מתנות, אבל מתנה, לא ירושה. ואז הוא מקיים מצווה של ירושה כשהוא נפטר, והוא מוריש לבנים בלבד, וחוץ מזה הוא נותן לבנות ולמי שהוא רוצה מה שהוא רוצה, וזה על פי מה שלמדנו עכשיו, שכאשר הוא נותן חלק כחלק, זה מותר. עכשיו אנחנו נגיע הלכה למעשה. מאוד מעניין שגדולי הדורות, כבר לפני 600 שנה, ישבו על המדוכה הזאת, כי בכל מקום בעולם, איפה שהיה יהודים, היה בלגן מזה שהבנים מקבלים והבנות לא מקבלות. אני רוצה רגע שנייה אחת לעצור, להסביר את הרציונל של התורה. למה התורה אמרה שרק בנים יורשים? מה עם הבנות? מה? לא מגיע להם לבנות? לפעמים יש לו בן שהוא עם הארץ. יש לו בת, איזה בעל יש לה, תמיד חכם. איזה מידות טובות. למה הבת לא תקבל והבנים? מה? הוא אומר ככה, תראה. עוד בזמנו של משה רבנו ויהושע בן נון, הקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע בן נון, איך לחלק את הנחלה. ארץ ישראל, לתת החלק הזה לשבט הזה. החלק הזה לשבט הזה. בעבר הירדן חילק את כל ארץ ישראל לשבטים. רצה הקדוש ברוך הוא שהנחלה תעבור בין אחר בין, דור אחר דור, במקום הזה איפה שהוא חילק. כאשר אני לוקח את הנחלה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא, ואני מעביר אותה, נותן אותה לבת, במילים אחרות הוצאתי אותה מהשבט שלי, העברתי את זה לשבט אחר. ואז החלוקה כבר מתחילה להיות לא נכונה. לא כמו שהקדוש ברוך הוא קבע בזמנו בחלוקת יהושע. עכשיו נכון, תגיד לי, התבלבלו השבטים, והיום אנחנו לא יודעים מי משבט, מה משבט, אבל ההלכה של התורה נשארה כמו שהייתה, שלכן התורה אמרה, הנחלה צריכה להישאר על שם אבותיו. על שם אבותיו. מה? יכול להיות מצב, שאבא יוריש לאבא, יוריש לבן אחד את כל הירושה, ולבן הזה יש רק בנות, ואדמות לא רק לזה דור אחר, כבר חי. אתה צודק, וזה מה שבנות צלפחד שאלו? בדיוק, זה מה שבאו בנות צלפחד, והרימו כל צעקה ואמרו, מה? אתה רוצה שיהיה נחלה לאבינו, אבינו מת, ואיפה ילך עכשיו הנחלה שלהם? אז בהתחלה רצו שזה יעבור לאחים. נכון? אבל אמרו מה אם איתנו? אז באמת הקדוש ברוך הוא אמר, אין בעיה, גם בנות צלפחד יקבלו. אתה צודק? נחזור לענייננו. אז לפני 600 שנה כבר היה, תמיד היה, דראו כל ספרי הראשונים, שו"ת הריב"א, שו"ת הרמב"ם, שו"ת הראש, מרן עליו השלום, כמה פעמים נדרש עוד מעט אנחנו נביא כמה ציטטה מהנושא שלו. כל הדורות היה מלחמות על הנושא הזה של הבנות. למה הבנות לא מקבלות כמו הבנים? עד כדי כך, וזה
יאמר, אני ראיתי בכתבים של מרן, לפני שהוא נפטר, אז הייתי אצלו בבית, למדתי כמה דברים, אז היה שם קלסר עם כתב יד שלו. היה לפני, לא יודע כמה, 20, 40 שנה, 35 שנה, אולי קצת יותר, שהוא היה רב ראשי, היה באיראן הרב ידידיה שופט. כך קראו לו, הרב של איראן. הרב ידידיה שופט. הוא היה קשור עם הרב הרבה, הרב ידידיה שופט, והיה הרבה מתייעץ עם הרב. ויום אחד הוא כתב לרב מכתב, הוא אמר לו, יש לי בעיה קשה. מה? הוא אומר, על פי דרך התורה, הבנות לא יורשות. וכיוון שהבנות לא יורשות, רבות הבנות כאן שמתאסלמות. למה? כי באסלאם, גם הם אמורים לקבל. אז בשביל הכסף, איך אמר הכסף יענה הכל? אנשים משם מרחם בשביל הכסף מוכנים לעשות הכל? אז היא מוכנה להיות ערבייה, להתאסלם, העיקר שהיא תקבל כסף. אז רבי ידידיה שופט פנה למרן, אמר לו, כבוד הרב, מה עושים? המרן עליו השלום היה קודש קודשים. למרות שהזמן שלו היה יקר מאוד, מאוד יקר. אבל כשהיה שומע דברים כאלה, היה כואב לו כאב היום ונורא, מיד תפס את הגלימה שלו, נסע לאיראן. וישב שם באיראן עם הקהילה היהודית, וישב לתקס עצה, איך עושים שהבנות יקבלו ירושה, למרות שהתורה אומרת שלא, ובשביל שלא יתאסלמו. עוד לא שמע מזה? זה, ראיתי את זה בכתבי יד של מרן. עד כדי כך, כל כך היה אכפת לו, נסע לאיראן בשביל למצוא, ועשה שמה מהפכה גדולה. יש, אני חושב אם אני לא טועה, הרב ברוך שרגא פרסם את זה, באחד הספרים שלו, עשה תקנון חדש. ישבו כל בתי הדין של איראן ביחד, אז היה הרבה יהודים באיראן, ישבו כל היהודים, כל בתי הדין של איראן, ועשו תקנות חדשות. כל מיני תקנות. ועיניהם הנושא הזה של ירושת הבת, נתנו כל מיני פתרונות, איך גם הבת תקבל כמו הבנים. אז אני חוזר עכשיו לשאלה, אמרנו, לפני 600 שנה, בראשונים, יש לדון איך זה שהבנות, מה היה עם הבנות? ואז היו פוסקים שאמרו שיש מושג שנקרא שטר חצי זכר. תראה, בספרי הפוסקים של האשכנזים, תמצא הרבה ראשי תיבות שין חד זן. שטר חצי זכר. אנשים לא יודעים מה זה שחז. שטר חצי זכר, מה זה שטר חצי זכר? היו האבות כותבים שטר בחיים, שהם מודים שהם נותנים מתנה לבת, חצי ממה שיקבל הבן. אם יש לו למשל חמש בנים, חמש בנות, אז מחלקים את הנכסים בצורה כזאת שהבת תקבל חצי ממה שיקבל הבן. זה נקרא שטר חצי זכר. זאת אומרת, הוא נותן מתנה בחיים, של מה? חצי ממה שיקבל. אני לא יודע היום כמה מתנה תהיה, כי אני לא יודע כשאני אמות כמה כסף יש לי. אז אנחנו הולכים לבדוק מה הנכסים שיש, מחלקים את העוגה בצורה כזאת, שהבן יקבל חלק, והבת תקבל חצי ממנו. ואז עושים את החלוקה הזאת. ככה היה כתבו הפוסקים, יראה נודע ביהודה, יהיה הרבה פוסקים, נחלת שבעה מבין נוסח, איך עושים את זה בדיוק, וככה היו עושים בזמנו בארצות אשכנז. תראה עוד פעם שהמושג הזה של הבנות איך לעשות, אחר כך באו חכמים אשכנזים אחרים, אמרו, למה תיתן, אם כבר אתה נותן את זה בדרך מתנה, אז למה חצי? למה לא מלא? ואז כתבו שטר זכר שלם. תבינו, זה שטר חצי זכר, וזה שטר זכר שלם. מה זה שטר זכר שלם? שהבת תקבל כמו הבן. אם יש לו 10 ילדים, 5 בנים ו5 בנות, אז ה5 בנים יקבלו חלק, וה5 בנות יקבלו חלק כנגד. ולמה הן מקבלות? לא בגלל ירושה, אלא בגלל מתנה שאבא נתן להם בחיים. ככה נהגו בארצות אשכנז, אבל בארצות ספרד משום מה לא קיבלו את זה. זה לא נכנס בכלל לספרדים. היה גאון חקרי לב עליו השלום. וגם הגאון רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום. שניהם היה להם נידון גדול אצלהם. מה עושים? הבנות באות ואומרות, גם אנחנו רוצים. למה אתה להתקפח את הבנות? והיה הגאון רבי חיים, רבי חקרי לב עליו השלום, שהוא אמר, אני אסביר לך. הרי בדרך כלל, כבר בזמנו, החוק אומר, תיתן בן ובת שווה ושווה. אלא אם הבת מבטרת. היה בזמנו מרן נפטר, מרן לא ישיר צבא. מרן לא ישיר צבא, והיה ויכוח. זה אמר, אני רוצה לקבל, זה אמר, לא רוצה לקבל, לא משנה. אז היה איזה שופט אחד, שהוא התמנה בורר, רצה לדבר עם כל הבנים והבנות. רוצה לשמוע, מה אתם אומרים? הגיע התור של אמא שלי, נכנסה אליו. כן,
גברתי, רבנית שרה, מה יש לך לומר? אומרת לו, מחילה. אני הביאה את הספר רחבי דעת. אני מקריא לך, מקריאה לך מה כתב אבא שלי בספר. שהבנות לא יורשות, זה הלכה, זה התורה. אז לא מגיע לי כלום, אין לי מה לבקש. אני מבקשת לצאת מכאן בשלום, לא רוצה כלום. תקיע עליה את פתוחה, אולי מישהו בחוץ שכנע אותך, אולי הכריחו אותך להגיד את זה. אמרה לו, מחילה, זה הלכה, אנחנו לא רוצים, בנות לא יורשות. אמר לה, באמת, תחתימי לי פה, חתמה לו. אמר לה, עשית קידוש השם, כל טוב, את יכולה ללכת. ככה היה, זה מעשה שהיה. אבל, אומר החקרי לב, יש אנשים שבשביל שנשים, שבשביל שהם יחתמו, איך אמרנו עכשיו? אמר לה, תחתימי. החתימה הזאת שווה הרבה כסף. החתימה הזאת שווה הרבה כסף. לכן אומר החקרי לב, בתמורה לחתימה, הבת יכולה לבקש 10% ממה שהייתה אמורה לקבל אילו הייתה מקבלת בצבא. אם למשל יש 10 בנים ובנות, 5 בנים, 5 בנות, אז הבנות היו אמורים לקבל חלק שלם, 10%, אז הם יכולים לקבל אחוז, עשירית מה10%. זה מה שאומר החקרי לב, היא יכולה לבקש בתמורה לחתימה עשירית מה10%. הרב הביא אותו ביבי עומר, הרב כתב תשובה שלמה, והוא כותב שהפתרון של החקרי לב נוהג גם בימינו, שאישה יכולה לבקש, בגלל שהיא באה ותורחת והולכת לחתום בבית משפט, אז יכולה לבקש 10%, לא יותר, לא 10% מכל הנכסים, 10% ממה שהייתה יכולה לקבל, אילו הייתה מקבלת על פי בית משפט. אז זה, יש הרבה צדיקים, אשריהם ואשרי חלקם. היה אצלי משפחה שלמה שבאו, ויש שטר, בבית הדין יש איזה שטר טופס מיוחד, שבהם מביאים אותם, יושבים כל המשפחה על השולחן, והאחים אומרים, נכון, אנחנו קיבלנו את זה, אבל אנחנו רוצים שגם הבנות יקבלו. אומרים להם, באמת? כל הכבוד. עושים איתם קניין סודר, עושים קניין סודר כמו שעושים במחירת חמץ, אתה מוכן, מסכים להעביר את החלק שלך לאחותך? וכן. חותמים, ואז האחות תקבל שווה בשווה. למה? כי זה כבר לא מכוח הירושה, אלא מכוח ההסכמה שלך. הסכים? אין בעיה, אם הוא הסכים לבריאות, מה יש בזה? כל פנים זה החקרי לב. זה החקרי. אם יש הסכמה, הכל טוב. נכון, וככה ראוי לעשות. מה יהיה? מה ייקח עם הכסף? מה יהיה? אחריו, נלך שם בקבר, איפה ישים אותו? לא, אבל יש שאלה אחרת. עכשיו, אם האבא, הוא יש לכל הבן, יש לו כמה בנות, אז מן ה... איך אומרים, מן ה... זה דרך ארץ, לתת לבנות גם איזה חלק קטן. עוד פעם. אם האבא כתב צוואה בחיים על פי ההלכה וכתב מתנה גם לבנות, מצוין. אם הוא לא כתב כלום, על פי ההלכה, רק הבן יורש. תגיד שזה לא יפה. תגיד, אנא ממך, דבר איתו יפה, שלח את הרב שלו, יגיד לו, מה אתה? תיקח את כל הזה, תן גם לבנות. ייתן, יעשה קניין, ייתן להם, כל הכבוד לו, מגיע לו צלש. כמה שרוצה שייתן. לא חייב להיות שווה בשווה, שהוא יחליט. אבל אי אפשר לקחת בכוח. כשהולכים לבית משפט, אומר הרב, תדע, הרב כותב את זה ברחבי דעת, השם מרחם, הוא כותב שם, זה נראה לי שזה בחלק י' א', בחלק ז' האחרון, אומר הרב שהיו כאלה שהלכו לבית משפט ותבעו את הכסף שמגיע להם על פי חוק, יש לו כיפה על הראש, יש לה, או לבעלה יש כיפה על הראש, יש לה מטפחת, אבל היא רוצה כסף, אז היא הולכת לבית משפט. אומר הרב, לא ראיתי אחת שקיבלה את הכסף והיה לה ברכה בו. השם מרחם. שמרחם. אין ברכה בדברים האלה. לא מגיע לך? לא מגיע. אח שלי רוצה לתת? כל הכבוד לו, על העיני, על הרסי, מגיע לו צלש, נשיק לו את היד, תודה רבה. אבל זה מתנה, זה כבר לא הלכה. הכל פנים, כפי שאמרתי, אצל הספרדים לא היה מנהג כזה, וכמו שאמרתי, יש את ה... את ה... את ה... את הגאון, החקרי לב, מה שאמר שאפשר לקחת עשירית. עכשיו נדבר על לגבי אולי מה ראוי, מה ראוי. יש ראיתי, יש חכם רבי ראובן רבני עליו השלום. שמעתם עליו? הוא היה רם בישיבת יקירי ירושלים, בירושלים. היה תמיד חכם עצום, היה קדוש, והיה בסוף ימיו סבל הרבה מכאובים. הוא כתב צוואה והוציאו את הצוואה שלא הדפיסו אותה. צוואה שכל כולה יראת שמיים. לקרוא את זה,
זה באמת, הוא ספר מוסר. דרך אגב, אחד הדברים שהוא כתב שם מאוד התפעלתי. הוא כתב, אני מבקש ממכם, בניי ובנותיי, שתהיו תמיד באהבה, אהבה, שלום ורעות. ולכן, זה הוא ממשיך, אני מבקש ממכם שכשיש שמחה במשפחה, תבואו ראשוני. אח, אל תחשוב בגלל שאתה אח, יש מספיק אורחים יבואו. אתה תהיה הראשון. אתה מראה את השמחה שלך עם אח שלך. אתה מראה אותו. אז הוא כותב, כתבתי צוואה לפני כמה שנים, ובצוואה הזאת לא כתבתי צוואה לבנות, כתבתי רק לבנים. ואחרי זה התייעצתי עם חכמי אהבת שלום, בירושלים יש בית דין שנקרא אהבת שלום, ואמרו לי שזה לא נכון. למה הבנות יגרעו? ולכן כן ראוי לתת צוואה מחיים לבנות. הוא אומר, ואני חששתי לדברי הגמרא בבבא בתרא קל"ג עמוד ב', לא תהיה בבא עבור אחסנתא, אבל חזקה עליי דברי החכמים, ולכן בצוואה הזאת אני כתבתי מתנה גם לבנות. אתה רואה מה זה, כמה יש חשיבות לכתוב גם לבנות. אמרנו מקודם שכל מה שאנחנו מדברים זה במקרה שהוא כותב צוואה, והוא משאיר בצוואה גם לבנים וגם לבנות. עכשיו יש בן אדם רוצה לתת צדקה. יש הרבה אנשים רוצים לתת צדקה. היה יהודי אחד בא אליי, והוא אומר, הבנות שלו, שם ירחם, לא שומרות שבת. מאוד כואב לו, כואב לו, הוא אוכל את הלב על זה שהם לא שומרות שבת. הוא אומר, לא מגיע להם. לא רוצה לתת להם כלום. הבן שלו, הוא חושב שהוא שומר שבת, לידו הוא שומר שבת. מכירים את האנשים האלה? והוא רוצה לתת את הנכסים שלו לאיזשהו בית כנסת. כמובן, לפי מה שלמדנו, הוא חייב להיזהר, להשאיר חלק מהנכסים לבן, ורק את לבנות הוא לא חייב. למה? כי למדנו עכשיו שאין חיוב לתת לבנות. אם הוא רוצה לתת לבנות, יכול לתת צוואה מחיים, אבל אין חיוב. אבל לתת לצדקה במקום לבן, זה בעיה. לכן אמרתי לו, אפילו שאתה חושד בבן שלך, לא בטוח אם לא שומר או לא שומר, אז הוא הוסיף סעיף. הוא אומר, אני מבקש מבית הדין, שבית הדין יבדוק שהבן שלי שומר שבת, ואז הוא יקבל את הצבא. טוב, בסדר. ואם הוא לא ישמור שבת, אז מה? לא יתנו לו? יתנו לו, כי זה הלכה וזה ירושה. אבל אתה רוצה להכניס לו קצת יראת שמיים? אין בעיה, תכניס. שיהיה כתוב בצבא קצת, שיהיה לו יראת שמיים, שישמור שבת. למה לא? הצבאות של פעם, תדעו, של החכמים, של הקדמונים, לא היה רק כסף וזהב. הפוך. כסף וזהב לא מעניין אף אחד. היו כותבים צבאה של יראת שמיים, צבאה של מוסר. איזה דברים היו כותבים, מי שילך, יש ספר ראשית חוכמה, יש ספר יסוד ושורש העבודה, כולו צבא. איזה דברים הוא כותב לבנים שלו. רבי יהודה החסיד עליו השלום, צבאת רבי יהודה החסיד. הבן היורה, הבנות היו רואים לפני שמה, לא, לא. מקבל על עצמו מיד. אפשר לקבל על עצמו בגיל, באיזה גיל שאתה רוצה אפשר לקבל. באיזה גיל שהוא רוצה יכול לקבל. מקבלים את התורה, מצוות, אפשר לקבל תמיד. בדיוק להפך. אז הוא הבן, הבן אומר, אבא נפטר, איי, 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 איי. אבא כותב שאני אשמור שבת, אז יש מתו, אני מקבל על עצמי. כותב לו, רוצה מוסר, מוסר השכל, שיקבל על עצמו, עוד דורה ועוד יראת שמיים. מה יש לנו בעולם הזה אם לא תורה ויראת שמיים? יש, אומר המהר"ל, אומר, כתוב בגמרא, הגמרא בשבת אומרת, הזהיר בנר, אביאן לבנים תלמידי חכמים. אומר המהר"ל מאוד יפה, אומר, מה זה הזהיר בנר, אביאן לבנים תלמידי חכמים? מה הפירוש הזהיר בנר? אומר כך, אומר הזהיר בנר, ראיתי. אומר הזהיר בנר, אביאן לבנים תלמידי חכמים. בן אדם שרוצה, מה זה נר? נר השם, נשמת אדם. אומר, אנחנו, כשאנחנו חיים, הנר דולק. בן אדם שנפטר, הנר נכבה. ונר זה נשמה. אבל הזהיר בנר, מי שרוצה שיהיה לו בנים, שיהיה לו נר, שהנר שלו ידלק אחרי פטירתו, מה יעשה? אביאן לבנים תלמידי חכמים. ידאג שהילדים שלו יהיו תלמידי חכמים. למה? כי אחרי פטירתו הם יושבים ולומדים. מה קורה כשהם יושבים ולומדים? מזכים את האבא. ואז הנר שלו ממשיך לדלוק. אז זה מה זה הזהיר בנר. אתה רוצה זהיר בנר? אביאן לבנים תלמידי חכמים, תשים את הילדים שלך שישבו וילמדו תורה.
אין לנו כלום בחיים שלנו חוץ מלימוד תורה. אין. הכל שטויות. יחד פעם יעלה, ירד, זה יותר יקר, זה, זה, זה. יבוא, הכסף, הקדוש ברוך הוא ישלח, הכסף הראוי. הכל הקדוש ברוך הוא שולח. מה שנשאר בסוף, זה תורה ויראת שמיים ומצוות שאנחנו עושים פה בעולם הזה. אז נחזור לענייננו. אז בן אדם שנותן צדקה, ודאי שהצדקה הזאת, זה העילוי נשמה הגדול ביותר, ודאי דבר חשוב מאוד. אז בן אדם אומר, אני בתוך הצבא, רוצה, אין בעיה, תכתוב צדקה. אבל לא על חשבון הילדים. אתה יכול לתת גם לילדים, אם יש לו רק דירה אחת, מסכן זה. בקושי יש לו. אז הוא הולך, החכם הגדול, חצי דירה לצדקה, בחצי דירה יחלקו 13 ילדים. בוא נעולה, מי מסכנים, מה יישאר להם? מה יישאר להם? יא חכם, זה מה שאומר, לא תהיה בביאור, אל תוציא מהם את הנחלה. אם יישאר גם להם וגם לצדקה, ברמה עליק תעשה, אין שום בעיה. כך כותב בברכי יוסף, עליו השלם, הרב חידה בברכי יוסף. כך כתב הרב חידה בברכי יוסף, שאפשר לתת, אבל להשאיר גם לילדים ולא לקחת מהילדים. יש, הוא כותב, תיזהר, גם צדקה, לא לתת יותר ממחצית. כך כותב ערוך השולחן. אתה רוצה לתת צוואה, רוצה לתת צוואה, אין בעיה, תכתוב. אבל חס ושלום, לא יותר ממחצית. לא לעשות בשום פנים ואופן. מחצית אפשר, ואז זה נקרא שהוא נתן לו יחד עם רבנו הגיע. מה עכשיו? ממעל ימי מלך תוסיף שנותיו כמו צהלי ורוני יושבת ציון, כי גדול בקרבך קדוש ישראל. זכתה אשקלון, זכתה אשקלון למה שלא זוכים הרבה ערים, שמורנו ורבנו הגאון, מוחמי הגאון שליטה, הגיע לעיר הזאת, הוא אוהב את העיר הזאת, הוא מגיע לכאן יותר מאשר לערים אחרות. כי העיר הזאת האנשים במיוחדים במינם. העיר הזאת האנשים אוהבי תורה שאין כדוגמתם. כבר סיפרתי בפעמים קודמות איזה יופי שהעיר הזאת, איזה מיוחדות יש לעיר הזאת. אתה יכול לנסוע כאן ולראות מדבקות על הרכב, גם אני משתתף בשיעורי תורה. לא פוליטיקה, לא שטויות, גם אני משתתף בשיעורי תורה. אשריכם ואשרי חלקכם. יותר מזה אני אגיד. שדיבר איתי פה היהודי שמארגן את המקום הזה. הוא אמר, אתה יודע, כבוד הרב, אנחנו הקמנו את כנסת הזה, חל אליאב, כי יש לנו רב מיוחד מאוד שאנחנו אוהבים אותו אהבת נפש. הרב הזה קוראים לו אליאב. ואנחנו כולנו מאוד רוצים שיהיה לו זרע שקיימה. ולכן הקמנו את בית הכנסת הזה לזכותו וקראנו את שמו. תראו איזה עם ישראל צדיק. איך עושה עם ישראל? יושבים ודואגים ועושים ומרביצים ומלמדים עוד תורה ומוספים עוד תורה ואוהבים את הרב שלהם ומקימים בשבילו בית כנסת. ותראה פה, זה לא רק בית כנסת, זה נראה לי פה כיכר העיר. ברוך השם, כולם נקבצו, באו לך, באו לשמוע את מורנו ורבנו, וגם לעילוי נשמת רוזה בצרה, שהיום היה פקידת שנתה. ברוך השם, זכתה אשקלון שמורנו ורבנו הגיע לפה. אני רק אסיים במילה אחת. דיברנו, השיעור היה על הנושא של כתיבת צוואה.
והאם מותר לכתוב צוואה בחלוקה לבנים ולבנות, או שיש איזשהו חשש בזה שאנחנו כותבים גם לבנות ולא רק לבנים, כמו שהגמרא אמרה בבבת רכוף למד ג'. אני רק אסיים. אז אנחנו הסברנו והבאנו הרבה מקורות שיש דווקא מקור, כמו שכתב רבנו המאירי, שכשהוא כותב גם לבנים וגם לבנות, אין בזה בעיה של איסור ומותר לעשות את זה. אבל אני חייב לסיים בדבר אחד. המעבר יבוא כותב, השם ירחם, כאשר בן אדם נפטר ויש מחלוקת בין הבנים לבנות, זה דבר חמור מאוד. ויש צער גדול לנשמה על זה שהבנים והבנות, אני לא אקריא את לשונו, דברים חריפים וחמורים, ולכן כאשר אנחנו חושבים או אנחנו מדברים על צוואה, אם ראוי לכתוב גם לבנים וגם לבנות, או לכתוב צוואה פשוטה, היות ויש כאן נושא שכואב לנפטר המחלוקת, בשביל למנוע את המחלוקת, ראוי ונכון, וכפי שאמרתי, ללכת לדיין תלמיד חכם, לעשות את הכל על פי ההלכה, ולא לסמוך על עורכי הדין שהם לא יודעים איך לכתוב צוואה כפי שצריך. בכבוד.